היי בנות, אני כבר מתחילה להמשיך לעבוד, אבל רציתי לצלם לכם ולהראות לכם איך אני עושה את האפקט הזה. זה די דומה לאפקט של ציפורן מאושנת, מה שכבר העליתי כאן בערוץ. אז אני שמה אבקת אקריל שחורה, מתקרבת כמה שאפשר ומושכת, ואז אני לוקחת קצת מהזהב ומתחילה לשחק עם השחור, אבל לעבוד במהירות כדי שזה לא יתייבש. וכמו שאתן רואות, עשיתי פה כמה צורות. לאחר שאני מסיימת, אני בעצם בונה עם אקריל מלמעלה. על אקווריום אני בדרך כלל בונה כשהכדורים יותר רטובים, וכדור מלמטה, ואני מעלה אותו למרכז. אתם יכולות לראות שהציפורניים מניפה, כי קל אני כאן. היי. אוקיי, אז אני אמשיך לבנות את הכל, ואני אחזור לכם מיד לאחר מכן. מה שאני עושה, אחרי הנחת החומר, והחומר התייבש, אבל התייבש טוב, זה אקווריום, אני משייפת, מדקקת את הכל, מיישרת, ומורידה מלמטה. כמובן שיש לי עוד צירות לעבור. עוד את היד. סלים, הציפון, את מבינה את זה? אבל תסתכלי. תראי את ההבדל, זה משעמם. את לא צריכה לעשות בכולם. מקסימום נעשה גם בזאת, ואז זה בסדר. טוב. זה לא, זה, אני לא יכולה ככה, זה מחניק אותי. זה באמת, קלנית, זה מחניק רק קישוט אחד. מה זה פה? מה זה מחניק? מחניק, אני... לא, מה, עוד פעם? מחניק, אני רוצה להגיד מחניק, מחניק. מחניק, לא קיימת מילה כזאת. בסדר, יאללה, את יכולה להכניס אל הזה, תביא לי את היד השנייה, שגעתי את השכל. תראי, קלנית. מה, תגידי, זהו, אני רואה, זהו, עכשיו אפשר להרוג אותי. את רואה? טוב, טוב, טוב! איך אפשר? ראיתם? לא לשתוק ללקוחה. אין מצב. טוב, יורגת אותי, יורגת אותי. אין כזה דבר. לפחות עוד אחת, זה... זה טעם החיים. הקישוטים, אנחנו, אחרי שאנחנו עובדות קשה, אנחנו רוצות ליהנות, לקשט לכן את הציפורניים. קלנית.
את אוהבת אותי, נכון? מאוד. נו, אז תני לי ליהנות, כפרה עליי. קחי את הזמן, מקסימום יש רכבת זה 6:59, 7:4 דקות, 7 ואף פעם היא לא תבוא. חכי חכי כולם יעופו באמת אבל מה עשית חלי? באמת הם יעופו חלי מה עשית? מה את צלמת אותי? חלי מה עשית? סוף יום מה את צלמת אותי? בטח אין לי שפתון כבר היא מחרת החנה הבטה בו כדי לבנות לך בעליית גג בוא נעזה שמה בוא נעזה שם תשמיע מחנה הבטה בו עולה הרבה מה זה שווה להזכיר אפילו יומית חלי פותחת חניון ענת, תורידי את המצלמה. מה את רוצה? תפה היום, יש לך גוונים של השיער בעיניים, את רצינית? כן, אבל די סוף יום, ואני לא ערנית כבר, ואני עייפה, לא שזה מעניין אותה בכלל. לא מעניין אותה, עייפה לא עייפה, הייתי תפוס את המצלמה ותצלם. זהו, אני הולכת. ביי, תלנית. ביי. אז זהו, סיימת. אתם זוכרות את הציפורן, רגע, את הציפורן המאושנת הזאת, בדיוק על אותו דבר, עשיתי את הזהב. אותו דבר בדיוק, פשוט שיחקתי עם האבקה, ויצרתי את השחור והזהב.